על כיסא נמוך, מתוך הדלתא של חייך. מדי ערב אני בודה מחדש את ההיסטוריה. בחדר השינה, על כיסא נמוך, אני מגלה לילדיי את לחש הכשפים בעומק הפירמידה הגדולה של חופו, את סוד המדרגות המתעתעות העולות לשער חולדה קרוב לאבן השתייה בבית המקדש, ואת אורך האוניות הזהובות של קולומבוס, החוצות ים שורץ גלים בדרך להודו. יחד אנחנו מודדים את גובה החומה הסינית, צוחקים על הכובע המאוך של נפוליון בקרב ווטרלו, עוקבים אחרי מסעות ג'ינג'יס חאן, מרקו פולו וקפטן קוק, ואף מושכים מבט חומל על אורו הנגוע של אורדוס בערוב ימיו. רק על היטלר איני מספר דבר. אני מסתיר את שברי הזכוכית של המאה ה-20, שילדיי לא הסתובבו שם יחפים בחושך. צפודים במיטתם, מיכאל ואיתמר מקשיבים לי מדי ערב. הם מאמינים באמת ובתמים שכדור הארץ עגול, מדיף ריח מלוח של מסעות, גלים וחרבות, ולא יודעים שיש במרכזו צליל ריק. דגי האוקיינוס, טיפת הטל, עץ החרוב בחצר, העולם כולו שומע את ענקת הבדידות של המאה הקודמת, מלבד בני הקטנים. הם מוגנים בידי מיטב השומרים. ג'ינג'יס חאן, קולומבוס ואורדוס סובבים את לילותיהם. אפילו נפוליון שולח דרישת שלום מאי השדים. מדי ערב אני בודה מחדש את ההיסטוריה, מערבב זמנים, אבק והפסקות אש, יוצא גזעה לתוך מילים ומרדים את ילדיי חרש במיטותיהם, שלא יחסר להם דבר.